בימים אלה מתקיימת במכון ויצמן סדרת הרצאות פופולריות שמיועדות לציבור הרחב. ההרצאות התנהלו בשפה הפופולרית והתמקדו בהצגת החידושים האחרונים של המדע ובהשפעתם על רבים ממרכיבי חיינו. המטרה אצלנו היא לא בסופו של דבר, אתה יודע, לצאת עם איזשהו ניקוד לתואר באוניברסיטה. המטרה היא לחשף לנושאים ולהסביר אותם בלי נוסחאות ובלי תרגול מסובך, אלא לקשור את זה לחיי היום-יום, לשעון קוונטי, לפעילויות נוספות שיש, ללייזרים לדוגמה שיש במכון. אני יכולה להגיד לך שהשנה לדוגמה זה שנת הכימיה הבינלאומית. אנחנו שותפים לפעילות הזאת, ואחת הסדרות שאנחנו מציגים נקראת כחומר ביד היוצר, והיא עוסקת בחומרים, בחומרים רכים, עד חומרים קשים, ננוטכנולוגיה, כל התחומים שקשורים, המדע היא באמת לקרב ולחשוף ולהציג את המדענים, לאפשר למדענים להיפגש עם הקהל הרחב. מסקרן אותנו, ואני רוצה להגיד לך שבמקרה הייתי עד לשיחה של אנשים שלוקחים חלק באחד הקורסים האלה, והם פשוט נפעמים. נפעמים ומעבירים את המידע בהידור רב הלאה. תודה רבה.